רוצה מאוד. אז התערבות מצוינת של ריאן גלחד הצעיר. אבואנזה מחפש שחקן פנוי. דניאל סולומון עכשיו הגיע מקריית גת, כדור לא טוב של סולומון. ציון צמח עכשיו למיכאלוביץ', מיכאלוביץ' עכשיו אחד על אחד מול דור מליחי, כדור מצוין לאבואנזה, אבואנזה מחפש שחקן פנוי, כדור רוחב, מה שורק, פוקסמן, נבדל. נבדל, אבל התקפה טובה. שחקני הפועל אקו נסוגים לכיוון שערם, כאשר מורד אבואנזה וציון צמח הם אלו שלוחצים קדימה ביחד עם ברנקו מיכאלוביץ'. אבואנזה עכשיו, אבואנזה עכשיו, למיכאלוביץ'. אבואנזה עכשיו, אבואנזה עכשיו, למיכאלוביץ'. מחמוד אבס עכשיו מחפש שחקן פנוי. פנקה עכשיו לאבואנזה, אבואנזה מתרומם. ספק נגיעת יד, אני מסכים עם פוקסמן, לא היה מקום לשרוק. עכשיו הוא שורק, עבירה לזכות בידי. דיאלה בבידי מחפש שחקן פנוי, מוצא את ירדן קרישטופל השוער. מעלה את הכדור לכיוונו של אבואנזה, אבל אבואנזה נמוך מדי. הכדור אצל דימיטרי ריזוק, משחק כלפי מעלה, לוחץ. עוד אשתקד אוסת לעמדת המגן, רוב השנים בבני סכנין כחלוץ. שלומי דורה רוצה מחץ, מה שלא היה לו במחצית הראשונה. מבחינת מנחם קורץ כסביעות רצון מהקצב, מהעמידה הטקטית. יופי של כדור למורד אבואנזה, מהיר מאוד אבואנזה. אבואנזה בצד ימין, מחפש שחקן פנוי, מרים את הכדור לרחבה. שריקה לכדור עונשין, שריקה נכונה לכדור עונשין. אבואנזה עם... משה מראש הוא הלך על ביתה כזו. כן. אבל בוא נתראה... אמירן שקלים עכשיו. כדור עולה
לאבואנזה. אבואנזה משתלט על הכדור. אבואנזה! איזו עצירה של אלקסלאסי! קרן! עצירה מצוינת של גולן אלקסלאסי! מזנק באומץ. מחמוד אבאס עכשיו מקבל מאבואנזה. אבואנזה בועט מעל המשקוף. עוד הזדמנות להפועל אקו. הכדור עולה עכשיו לרחבה! איזו הצלה של אלקסלאסי! איזו הצלה של אלקסלאסי! מנגיחה של אליאור סיידר. בורחל עכשיו. מגביע את הכדור לרחבה. אבואנזה! בחוץ! לחץ אדיר של הפועל אקו. איזה שוער, גולן אלקסלאסי. בורחל. תראה, אסור לשכוח שאקו החמיצה כדור עונשין, הגיע למספר מצבים, זה משחק... כן, אבל, משה, כשאני סופר את המשחק שבוע הבא, אקו מול נתניה בנתניה, נכון? עכשיו, אם אקו